הנושא של ההרצאה, כמו שאמרנו, זה Generators and Iterators. אני לא אומר גנרטורים, כי זה נשמע מוזר בעברית. אז אני אמשיך במונח האנגלי, Generators. ועכשיו קצת עליי. אז ככה, שמי רונן, אני מפתח ווב בעשר השנים האחרונות, פלוס מינוס. יועץ, מרצה ומנטור ומקימי קבוצת פרונט-אנד לייב, שזה קריאה קבוצת פייסבוק שמייצרת תכנים שקשורים לעולם הפרונט-אנד. זה הגיטה והאימייל שלי והלינק לקבוצה בפייסבוק. ויאללה, בואו נצלול לנושא. אז קודם כל, לפני שאני מדבר על ג'נרייטורס, אני רוצה להסביר מבחינת מונחים מה זה איטרטור ומה זה איטראבל. עכשיו, זה שני דברים שהוסיפו מאז ES6, ES2015, והם נמצאים מאחורי הקלעים בכל פעולת איטרציה, נגיד הוסיפו את לולאת for off, מי שמכיר, אז זה נמצא, זה עומד מאחורי זה, אותו דבר גם עם הספרד אופרטור, שלוש נקודות האלו. אז מבחינת מבנה, איטרטור זה סך הכל אובייקט, שיש לו מתודה next, ויוכל לקבל ערך, שוב, כל ערך, והיא צריכה להחזיר לנו אובייקט אחר מסוג איטרטור ריזולט, שזה גם, זה אובייקט פשוט, יש לו שני פרופרטיז, אחד זה value, שיכול להיות כל דבר, ו-done, שזה בוליאני, כלומר true or false. המשמעות של ה-done זה להודיע האם פעולת האיטרציה הפסיקה, האם יש עוד פריטים לצרוך מהאיטרטור שלנו. כאשר איטרטור זה סך הכל דרך פרוגרמטית לעבור על קולקשן, כל פעם להביא את הערך הבא. להפעיל את נקסט עליו ולהגיע לערך הבא. עכשיו, זה ברמה הכי בסיסית, פה יצרתי איטרטור. אני רוצה להראות לכם בקוד, יש לי אובייקט, יש לו מתודה נקסט, הוא מחזיר לי אובייקט שיש עליו דן, שהוא בוליאני וווליו, שיכול להיות כל דבר. עכשיו, עד פה יש איזה שהם שאלות? אם יש, תגידו. טוב. אז בואו נתקדם. עוד דבר שאפשר להוסיף במה שנקרא Iteration Protocol, איך שהחליטו לממש את זה ב-JavaScript, אפשר לממש גם מתודות של throw או return, שזה כמו השם שלהם, מאפשרות לנו או לזרוק שגיאה או להחזיר ערך סופי, בדומה לפונקציה. ואני אראה לכם איך מממשים את זה ב-Generator אחר כך. זה לגבי איטרטור. עכשיו, איטראבל זה גם, זה יצור מאוד פשוט, זה סך הכל אובייקט שיש עליו מתודה שהvalue שלה זה ה-computed value של סימבול איטרטור, והיא צריכה להחזיר לנו אובייקט מסוג איטרטור. עכשיו, סימבול, מי שלא מכיר, זה טייפ חדש שהוסיפו ב-ES6 גם, וזה מין יצור כליים כזה, זה לא אובייקט, זה לא סטרינג, אבל הוא דומה לשניהם באיזשהו מובן, ויש סימבולים שהם גלובליים. והם נמצאים על הקונסטרקטור של סימבול. אחד מהם זה סימבול איטרטור, ולזה הוא נועד. בדיוק לפעולה הזאת. והם משתמשים בו מאחורי הקלעים. תכף תראו איך זה עובד בדיוק. שזה מבחינת הגדרות. בואו נראה לכם נגיד איך זה עובד ברמה של נגיד ספרד אופרטור. אז נגיד יש לי מערך, אני רוצה ליצור לו קופי, אין שום בעיה, אני משתמש בספרד אופרטור עליו, שלוש נקודות, מקבל עותק של כל האלמנטים. עכשיו, מה שקרה פה מאחורי הקלעים, גם השתמשנו בפרוטוקול הזה של האיטרציה, ומה שבעצם קורה, לקחנו את האיטרטור מתוך המערך, ולכל מערך, מאז ES6, יש לו פונקציה כזאת, הוא איטראבל. מאז ES6 יש לו פונקציה שמוגדרת עליו, סימבול איטרטור, והיא מחזירה איטרטור מובנה ספציפית למערך. והמתודה נקסט שלו יודעת להביא ב-value את הערך הבא של המערך. יש לו, לכל איטרטור צריך להיות קאונטר פנימי כמובן, לדעת איפה הוא נמצא ומה יהיה הערך הבא בקריאה הבאה ל-next. וזה בדיוק מה שעושים, מקבלים את האיטרטור, וכל פעם קוראים למתודה next עליו, ומעבירים את זה לקופי שלנו. אז זה כל הסיפור של הספרד אופרטור. זה מה שקוראים אחורי הקלעים. עכשיו בואו נעבור נגיד ללולאת for off, שזה גם יצור חדש שהוסיפו ב-ES6, ופה עברתי על מערך פשוט, על אותו מערך, אני יכול לעבור עליו, על ה-values שלו, להדפיס אותם כל פעם, את האייטם הזה.
עכשיו, גם פה, מה שקורה מאחורי הקלעים זה בדיוק אותו דבר שקרה בספרד אופרטור. אני גם לוקח את האיטרטור של המערך באמצעות המתודה סימבול איטרטור, אני קורא לה, מקבל את האיטרטור, וכל עוד לא קיבלתי את הדן שלי, כל עוד הוא פולס, אני יכול להמשיך לרוץ. אני יודע שאני יכול להמשיך לרוץ ולקבל את הvalue הבא. זה מה שאני עושה בעצם, רץ בלולה. אוקיי, עכשיו, אני רוצה להראות לכם כמה שימושים נורא ספציפיים, איך משתמשים בלולאת חורוב, איך השימושים הבסיסיים שאתם משתמשים בהם ביום-יום, בדיפולט, ואיך אפשר לעקוף אותם, אם רוצים. אז בתור דוגמה, לקחתי את הפקודה break שנמצאת בתוך לולאת חורוב. אני רוצה להראות לכם איך זה נראה בקוד. עכשיו, מה שקורה פה, יש לי מערך, ואני רץ עליו בשתי לולאות for of, ובלולאה הראשונה, אם הערך הוא 6, אני מפעיל את פקודת break. ואז אני עוד פעם מריץ את המערך, עוד פעם לולאת for of, רץ על המערך, ומדפיס אותו. עכשיו, מה אמור לקרות פה? מישהו יכול לומר לי? זה הרד ביניים, האם זה יתחיל מחדש, או בדיוק מאיפה שהוא יפסיק? אמור להתחיל מחדש? כן, כן, נכון בדיוק. בוא נראה אם זה יעבוד. שמתי לב שבסטאק בליץ יש באגים מדי פעם, אז אני אנסה לראות אם זה יעבוד כמו שצריך. אני משתמש בסטאק בליץ, שזה עורך קוד שמבוסס על VS קוד, וכן, אני רואה בקונסול שהקוד מפסיק בעלולה הראשונה ב-6, ועוד פעם מתחיל מחדש. עכשיו, בואו רק נניח לצורך העניין שזו לא התנהגות שהיא טובה לי. ואני רוצה דווקא מערך או קולקשן שעשיתי ברייק, ובלולה השנייה, בפעם הבאה שאני מריץ את הפורוב הזה, אני רוצה שיתחיל בדיוק מאיפה שיפסיק. אז כעת כשאני יודע איך איטרטור, איך הפעולה עובדת, איטרטור ואיטרבל, איך זה עובד, אני יכול להיכנס בפנים בפעולה הדפולטיבית, ולהכניס שם את השינויים שלי. אז איך אני יכול לממש דבר כזה? אז קודם כל, אני צריך לקבל את האיטרטור, ומאותו רגע ועלה אני פשוט רץ אליו. במקום לרוץ על המערך שכל פעם מחזיר לי איטרטור חדש, אני משתמש באותו איטרטור, אני ממחזר אותו. וכשאני ממחזר אותו, אם אתם רואים פה בשורה 7, קיבלתי את האיטרטור שלי, ואני רץ עליו ולולאת for of, גם מפסיק בשורה... אם האייטם הוא 6, אם הערך הוא 6, אני מפסיק, עושה ברייק, ואז לולאת for of שנייה. בואו נפעיל רק את הקוד הזה שתראו שאני לא עובד עליכם. עכשיו, זה לא שאני עובד עליכם, זה כמו שאמרתי, יש באגים. אני רוצה מבאג, אז בגלל זה אני אעביר את זה ישירות לקונסול. אגב, דיווחתי להם על הבאגים האלה, עוד לא קיבלתי תגובה. אבל כפי שאתם רואים, לולה הראשונה רצה, מפסיקה כאשר הvalue שלנו הוא 6, והלולה השנייה מפסיקה בדיוק מהאייטם הבא, מאיפה שהפסקנו. כל מה שעשיתי פה היה פשוט במקום להשתמש בפעולה הרגילה שקורית לי מאחורי הקלעים, אמרתי תודה, אבל אני ממש את זה בעצמי. אני רוצה להפסיק ולהמשיך מאיפה שהפסקתי. אז למצבים כאלה, טוב לדעת איך הדברים עובדים. עכשיו, אם אתם זוכרים, הראיתי לכם גם, יש מתודה אופשנל שאפשר לממש, שזה ה-return. אפשר לקחת פונקציה return ולממש אותה. ופה, בלולאת for all, היא מופעלת, באופן אוטומטי, כאשר לוחצים על פקודת break. כשאני לוחץ על הבלמים, אני מפעיל את פקודת return על האיטרטור. עכשיו, האיטרטור של מערך הוא די טיפש. כלומר, יש לו רק את ה-base minimum שצריך להיות לאיטרטור, שזה רק ה-next. אני יודע שיש לי next, אבל אני גם יכול לממש עליו את עוד ה-return, שתריץ לי קוד כשאני מפעיל את הבלמים. אז בואו נגיד לכם דוגמה איך זה עובד פעם. נגיד אני רוצה להריץ קוד מסוים,
כשאני, לפני שאני יוצר, אז פה כתבתי איזה קובץ, ופה כאשר האייטם שלי על אותו מערך, כאשר האייטם, הוואליו שלו בחמש, אני עושה לוג לברייקים, ואז ברייק. בואו נפעיל את הקוד הזה, ואני עוד לא ניכנס לקוד של האפטר, זה בקובץ. תראו איך זה עובד. אוקיי, עובד כמו שציפינו. אפשר לראות בקונסול. עכשיו, אני רוצה להראות לכם איך אני עושה דבר כזה, אבל לממש את פעולת את מתודת ריטרן. על האיטרטור. אז מבחינת מה אני עושה בשורה 20, אותו דבר כמו בדוגמה הקודמת, לוקח את האיטרטור, ורק שהפעם אני מממש עליו מתודת ריטרן. ריטרן גם צריך להחזיר לי איזשהו איטרטור ריזולט. מה שחשוב זה שהדן שלו יהיה טרו, כי אני בעצם מודיע שנגמר הסיפור ואין יותר פריטים לצרוך. ומאותו רגע והלאה, אם נגיד אני הגדרתי לו שבריטרן, אני עושה איזשהו קוד, גם קונסול, ועכשיו אני רוצה להריץ אותו, ואני רואה שזה עובד באמת, ואני לא עובד עליכם. זה לא שאני עובד עליכם, שוב, יש באגים, סטק בליץ, ולכן, בואו נעביר את זה לקונסול, את אותו קוד, והנה, הקוד עבד, לא הייתי צריך לכתוב שום דבר בתוך הלולאה שלי. סטו, כלומר, זהו, אם יש שאלות, תשאלו, כדי שיהיה לי זמן להמשיך לדברים היותר מעניינים. כן, יש שאלה. כן. כשאתה באיטרטור, איך אתה מאפס ולא כל כך, כאילו, איך אתה מאפס אותו? איטרטור בג'אבאסקריט, זה, אפשר לחשוב שזה דומה באיזשהו מובן גם לפרומיס. אתה לא יכול לעשות ריסט. לא נתנו לך את האופציה הזאת. יש הרבה קוד שרץ מאחורי הקלעים. אחד מהדברים האלה זה הקאונטר הפנימי שיש לאיטרטור, הפוזישן, שהוא יודע באיזה אינדקס הוא נמצא, בקולקשן שהוא עובד עליו, מה הפריט הבא. לא ברור לי התשובה שלך. כשאני ב-Ray היה די ברור לי למה for off עבד, ולמה הוא התאפס. כשאתה רוצה לתת כסים ב-Ray, אתה לא... משתנה נפעד, לא כזה ברור לי. אתה אומר למה הוא מתאפס פה? כן, עכשיו הוא מתאפס וזה ברור לי למה. לא ברור לי למה הוא לא מתאפס באיטרטור ו... כן, אני אגיד לך מה קורה פה. עוד פעם, מאחורי הקלעים, מה שקרה פה בדיפולט, בעצם היה דבר כזה. קיבלתי את האיטרטור, רצתי עליו. מה קורה בלולאה השנייה מאחורי הקלעים? גם קיבלתי את האיטרטור, האיטרטור חדש. כל פעם אני אקבל איטרטור חדש שמתחיל מ-0. אז זה מה שקורה פה מאחורי הקלעים. כל פעם איטרטור חדש. מה שעשיתי פה, בקוד הזה, נחזרתי אותו. המשכתי פה גם בלולה הראשונה, באותו איטרטור, גם בלולה השנייה, בדיוק עם אותו איטרטור. הסברת לי כשאמרת שהדבר הזה פשוט מחזיר לך אינסטנט חדש של איטרטור. בדיוק, אחלה, תודה. אז אם אין עוד שאלות, בואו נתקדם לדברים היותר מעניינים. אוקיי, אז עכשיו שאנחנו יודעים מה זה איטרטור, מה זה איטראבל ואיך הם עובדים בצורה הכי בסיסית, אפשר באמת לעבור למה זה ג'נרטור, ג'נרטור פונקשנס, שהוסיפו גם ב-ES6. עכשיו, מבחינת מה זה ג'נרטור פונקשן, הפונקציה הזאת עם הכוכבית שראיתם, זה סך הכל פונקציה שהתפקיד שלה בחיים זה להחזיר לנו אובייקט מסוג ג'נרטור. שאלו אותי מה זה ג'נרטור, זה מבחינתכם, אתם יכולים לחשוב בתור אובייקט שהוא גם איטרטור והוא גם איטרבל ביחד, הכל ממשולב, והוא לא סתם איטרטור פשוט, הוא מממש גם את כל האופציות שהם אופשיונל, כלומר יש לו גם מתודת ריטר וגם מתודת throw, שהוא יכול להשתמש בהם, ותכף נראה איך זה עובד. אז ככה נראה ג'נרטור הכי בסיסי בעולם, יש לו את המילה function עם כוכבית, שם הפונקציה, וזה באמת, זו פונקציה רגילה, היא טיפה עובדת שונה. מה שמיוחד בה, עוד דבר זה שיש לה את המילה השמורה yield, שרק בתוך generator אפשר להשתמש בה, והיא יכולה להחזיר ערך. מאחורי הקלעים, זה עובד בצורה דומה למה שראינו קודם. יש פה הרבה קוד שעושים לו עטיפה. זאת אומרת, כשאני מפעיל את הפונקציה,
היא מחזירה לי את האיטרטור. האיטרטור כמובן יש מתודת next, והיא צריכה להחזיר לנו את, את האובייקט הזה, עם done ו-value. עכשיו, ה-yield, מה שה-yield עושה מאחורי הקלעים, הוא מחבר את, את הערך שבא מצד ימין, ישירות ל-value של התוצאה שלנו. אז מבחינת מעטפת, זה הטיפה שנעשית פה. עכשיו, עוד דבר שנעשה פה, מאחורי הקלעים, זה שהקוד, ברגע שמגיעים ל-yield, ברגע שקוראים ל-next, הקוד בתוך הפונקציה בעצם נעצר, הוא לא ממשיך לרוץ עד שקוראים ל-next הבא. אז אתם יכולים לחשוב על זה גם לא רק בתור איטרטור שמחזיר לנו ערכים בצורה פרוגרמטית כל פעם את, את הערך הבא, זה אפשר לחשוב על זה גם בתור איזושהי מכונה שיש לה כפתור play, pause כזה. וכל פעם שעושים next, עושים play, עד ל-yield הבא. ופה נגיד, אני רוצה להראות לכם איך אני יכול להשתמש ב-throw של ג'נרטור. נניח שיש לי try-catch בתוך הג'נרטור, ופה נגיד עשיתי yield 42, אז בפעם הראשונה שהפעלתי את next על האיטרטור, אני מקבל את התוצאה שציפיתי לה, עם ה-value 42. פעם שנייה, אני מחליט להשתמש ב-throw. ומה שקורה פה בעצם, אם אתם זוכרים, זה דומה לנקסט. מהבחינה שכל פעם שעושים, קוראים לפונקציה הזאת, היא ממשיכה מאיפה שנגמר הילד הקודם, ועוברת לילד הבא, מחפשת אותו. אז אתם יכולים לחשוב שהתור הזה קרה בין הילד הראשון לשני. לא רואים את זה, כי עשו לכם פה הטיפה, אבל זה קורה שם. בין הילד 42 לילד 100, זה רק תשגיאה. עכשיו השאלה האם אני תופס אותה או לא, ופה במקרה תפסתי אותה, אז ממשיכים ל-yield הבא, מגיעים עד אליו ומביאים לי את התוצאה. זה מה שאתם רואים פה, בשורה האחרונה. סליחה, שאלה קטנה. אם יש לי ישרות בין שתי ה-yieldים, איפה יזרק ה-throw? מיד אחרי ה-yield הראשון, או מיד לפני השני? הרעיון של throw, או גם של return, אפילו של next בעצם, בתוך generator זה שזה כמו play-pause. אתם לא רואים את הקוד עצמו. זה קורה מאחורי הקלעים, אז בין ה-yield 42, כלומר, כשלחצתי next פעם ראשונה, אני אעשה את זה יותר טוב, כשלחצתי next פעם ראשונה, האיטרטור, הקוד, נכנס לתוך הג'נרטור, והוא ממשיך עד שהוא מגיע ל-yield הראשון, שזה 42. ברגע שהגעתי אליו, אני לוקח את התוצאה, מוציא אותה החוצה, מתוך הגנרטור, החוצה, לאיטרטור שלי. ומשם, כשאני קורא ל-next הבא, או ל-throw הבא, אז הקוד עוד פעם, מחפש את הילד הבא, מאותה נקודה שהוא הפסיק. מהילד 42, סיים אותו, הוא זוכר את המיקום הזה בקוד, ומחכה לקריאה הבאה. אז התרור, אתם לא רואים את זה פה בקוד, אבל הוא קורה שם בין 42 ל-100, בין הילד 42 לילד 100, שם נזרקת השגיאה. והיא נזרקת, שתבינו, היא נזרקת מבחוץ, לא מתוך הפונקציה. האיטרטור זורק אותה. אז אם יש לכם איזשהו error condition, ואתם רוצים להודיע לקוד בתוך הג'נרטור שיש לכם error condition, אתם יכולים לעשות את זה מבחוץ, למצוא את המתודה throw שהג'נרטור כבר מממש לכם. זה בא חינם איתו. זה ענה על השאלה? לא, לא ענה על השאלה. אם יש לי console log בין 42 ל-100, האם ה-console log יתבצע כשקראתי ל-throw book? איפה אתה שם את ה-console log? בין 42 ל-100. אז הוא יקרה אחרי שאתה... לא, הוא לא יקרה. הוא יקרה אם תשים אותו בקאץ'. או לפני 42, או לפני הילד 42. אחלה. רונן, אתה יכול לתת אולי דוגמה מתי יהיה נכון להשתמש בג'נרטורס? בג'נרטורס. עכשיו, תראי, במקור שעשו ג'נרטורס חשבו על לעשות רק עבור, במקור לעשות איטרציה על קולקשן. אבל כשכתבו אותו, וכתבו אותו, ממשיעו את זה בצורה הזאת, אז הבינו שיש לו המון משמעויות למימוש בפעולות הסינכרוניות. ואני אגיע לזה, זה החלק המעניין שדיברתי עליו, הפעולות הסינכרוניות האלו. אז אם תעזרו בסבלנות וישאר לי זמן, אני אוכל להגיע לזה, אני מקווה. אבל תחשבו על זה ככה, בתור שני דברים. א', זה גם נועד לבצע איטרציה על קולקשן, להביא כל פעם את האייטם הבא, ובית זה כמו איזו מכונה כזו שאפשר לעשות play pause. כל פעם להפעיל את הקוד ולא צריך לצאת מפונקציה אחת, להפעיל פונקציה שנייה עם callback,
אתם יכולים שהכל ממש יהיה מסודר לכם בתוך פונקציה אחת ולעשות play pause. ויש שימושים מתקדמים יותר, שזה דלגציה של ג'נרטורס. אני לא יודע אם אני אגיע לזה, אבל דברו איתי אחר כך. אבל בואו נתקדם, רק אני אראה לכם עוד שימושים. הראיתי לכם גם שיש אופציה לעשות return מתוך ג'נרטור. עכשיו, כשעושים return מתוך ג'נרטור, יש גם return על איטרטור, ויש return שאפשר להכניס בתוך ג'נרטור. זה די דומה, אבל לא בדיוק. הרעיון הוא כשאני מסיים את כל הערכים, את כל ה-yields שלי, אני יכול להחליט על ערך מסוים שאני מחזיר אותו, ואני אקבל אותו בקריאה הבאה לנקסט, ורק בקריאה האחרונה לנקסט. פעם הבאה שאני אקרא לנקסט, אני לא אקבל את ה-value 6, זה יהיה פשוט undefined, זה קורה רק פעם אחת. יש לזה שימושים מתקדמים, לולאת for of ו-spread operator בכלל לא מתייחסים אליו, לערך הזה, הם לא נועדו לזה. אבל תדעו שיש לכם את האופציה הזאת. ועוד אופציה שאפשר לעשות בתוך ג'נרטור, זה שאם כל פעם עושים play pause, כל פעם שעושים next, אני יכול גם להכניס ערכים לתוך הג'נרטור. מה שנקרא סוג של observer, ובמקרה כזה, ה-next, אני יכול לתת לתוכו ערך, החל מהקריאה השנייה, הקריאה הראשונה לא מתייחסים אליה, כי התפקיד שלה זה להביא אותנו ל-yield הראשון, אני יכול להכניס ערך, נגיד פה הכנסתי 55, ובפעם השנייה שלחצתי על next, אז הקוד המשיך מהנקודה yield 5, הוא עבר למשתנה res, ואני גם החסיתי return לvalue הזה. אז גם הכנסתי ערך לתוך הג'נרטור מבחוץ, וגם יכולתי להחזיר אותו. עכשיו, לאן אני חותר? מה זה כל הסיפור הזה? מה שאתם מכירים, אם מכירים את הפונקט async await, שזה הוסיפו ב-ES7, אז זה סוג של שילוב של ג'נרטור ואיטרטור. עכשיו, ככה אתם מכירים את זה ברמה הבסיסית, יש לכם גם async function, יש בתוכה await, לערך שהוא promise, וה-await הזה, מה שיודע לעשות זה לקלף את ה-promise, להחזיר לי את ה-value בתוכו. אם זה מזכיר לכם את איך שג'נרטור עובד, אז זה לא טעות, אתם רואים, זה באמת דומה. יש לי פה, סך הכל, אתם רואים, יש לי במקום כוכבית, המילה async, במקום yield יש לי await, זה מאוד דומה. ואיך זה עבד בעצם מאחורי הקלעים? אני רוצה שאולי תבינו איך זה, מה עשו פה, שזה לא כזה מסובך, סך הכל. תחשבו שהיה לכם ג'נרטור, שהוא עושה yield, למה הוא עושה yield? למה הוא מוציא החוצה לאיטרטור? promise. ואם אני יודע שאיטרטור גם בנקסט שלו, אני יכול גם להכניס ערך לתוך הג'נרטור, אז כל מה שאני צריך לעשות זה להתלבש על הפרומיס שלי, שהיא אגורה בתוך ה-result value, אני יודע שיש עליה מתודה then, והיא תקבל את הערך, ששמור לי בתוך הפרומיס. מאותו רגע והלאה, כל מה שאני צריך לעשות, איטרטור נקסט עם ה-value, והערך יחזור לאן? לתוך הג'נרטור שלי, לצד שמאל של המשוואה, אחרי ה-yield. ככה בעצם עובד async await, כלומר, כל הסיפור הזה שאתם רואים פה, זה מה שקורה מאחורי הקלעים. יש שאלות לגבי זה? אתה לא צריך לעשות שם return res בפונקציה הזאת? אם אני רוצה, כן. פה לא עשיתי, אבל כן, אני יכול לעשות return res, ואז גם בפעם הבאה שאני קורא לנקסט, אני אקבל את התוצאה שלי. אז כל ה-async await, הרי מאיפה זה בא? זה בא מזה שכתבו promises ואמרו, טוב, זה עדיין נראה קצת... זה נחמד, זה נורא עוזר לנו מה-callback hell, זה מציל אותנו שם, אבל זה עדיין קצת, אנחנו רוצים קוד שיראה סינכרוני. אנחנו רוצים לכתוב קוד שנראה ממש סינכרוני. עכשיו, המימוש, איך שעשו את איל, את כל הג'נרטורס, ברמה שיש לכם פה כפתור, play pause כזה, שאתם יכולים פשוט ללחוץ עליו, אז זה מאוד מקל באמת לייצר את קוד שנראה סינכרוני. הוא לא באמת סינכרוני, הקוד פה. מאחורי הקלעים יש לכם ג'נרטור שעובד, אבל הוא נראה סינכרוני. זה מה שחשוב.
זה מה שקורה לכם מאחורי הקלעים, כל הדבר הזה שעדפו למענכם. עכשיו, השלב הבא, זה ה-Sync Await אגב, מה שהראיתי פה, ככה עובד ה-Sync Await, אבל השלב הבא, זה התחילו עם גרסת יותר מתקדמות של ES, של ECMAScript, זה כבר מה שנקרא ה-Sync Iterable. שזה, אתם יכולים לחשוב, זה בדיוק אותו דבר כמו כל מה שהראיתי עכשיו, רק תוסיפו את המילה async ו-promises מאחורי זה. זאת אומרת, async iterable זה אובייקט שהוסיפו לו סימבול חדש, async iterator, והוא מחזיר לי async iterator, ומה זה async iterator? זה בדיוק אותו דבר. תחשבו, זה בדיוק אותו דבר כמו שהראיתי קודם, רק הפעם עטוף ב-promises. אז פה באמת, ה-next שלו צריכה להחזיר iterator result, רק שהיא עטופה בפרומיס. ויש לי async generator, שפה אני כן יכול להשתמש במילה async ו-await, בצמד הזה, בתוכו. בג'נרטורס רגילים, אגב, אם תנסו להשתמש במילה await, לא יעבוד, זה שגיאה. ו-async generator, גם אותו דבר, שילוב של async iterator ו-async iterable. ומה כל זה, כל הסיפור הזה מאפשר לי? בסופו של דבר, נניח שיש לי מערך, collection של promises, אני רוצה לרוץ על זה בלולאה, אני יכול, עכשיו אני יכול לעשות את המילה await, יש לי לולאה חדשה, for, כמו שיש for of, אז יש לי for await of, ואני יודע שאם הריזולט שלי הוא promise, אני יודע שיהיה פה גם כמו async await, אני אחכה שהpromise תסתיים, אני מקלף אותה, מוציא מתוכה את הvalue, ומעביר לתוך הלולה. זה בשימוש הכי בסיסי של async iterator. אז אם יש שאלות, תשאלו. עכשיו, כל הסיפור הזה, אגב, אחד הפרויקטים שאני עובד עליהם, אני מתרגם ספר של Understanding ES6, של ניקולה זקס. אני מתרגם אותו מאנגלית לעברית. אני בדיוק עובד עכשיו על הפרק של Generators, זה שם... כל הנושא הזה מוסבר שם גם כל המימושים והיישומים המתקדמים שלו שלא הגעתי אליהם, במיוחד דלגציה של ג'נרטורס, שזה אני מאוד מאוד ממליץ לקרוא.